שלום, שמי בועז נקי. באתי לדבר קצת על וידעת היום והשבות על לבביך כי השם האלוקים. אנחנו אומרים 3 פעמים בכל יום לפחות, שאדם צריך לדעת ואז להשיב אל הלב. ידעת היום והשבות על לבביך כי השם האלוקים. היהדות אומרת שאדם יכול לדעת את האמת, לא רק להאמין, אלא לדעת ממש בהבנה ברורה. כמובן, כל הדתות בעולם טוענות שהן אמת. אבל אין שום דת בעולם, וזה בדוק לאורך עשרות שנים, בסמינריונים ובכל מקום שהגיעו לשם מכל הצורות והסוגים והמינים, במיוחד עם ישראל שמורכב מהכל, שאף אחד לא טוען, שום דת לא טוענת שיכולה להוכיח לוגית לבן אדם שלא מאמין בה, כן מאמין בה, לא יודע, רוצה לדעת, הוכחה שהיא אמת. הדת היחידה שטוענת שהיא יכולה להוכיח, ויותר מזה, שכל אדם צריך להגיע להבנה וידיעה של וידעת היום והשבות על לבביך כי השם האלוקים, זה היהדות. יותר מזה, הרמב"ם שמדבר, תחילת ספרו הגדול והעצום, מה הוא מתחיל? שיש מצווה לדע את השם. הרמח"ל מדבר על ידיעה. כולם מדברים על ידיעה. מה פירוש? זאת אומרת שאדם יכול לדעת ולהבין שיש אלוקים. ידוע שהרב שך שאל את הרב מבריסק בכלל, ברור שהעולם צועק שהקדוש ברוך הוא ברא אותו, כי יש בורא ויש סדר ויש מהלך. אבל אנחנו מדברים לדעת לא רק שיש בורא לעולם, שהוא נתן תורה, שהתורה היא עכשווית, קיימת, מתאימה לדור שלנו, לא צריך בשינויים, והיא ניתנה ככללים שמתאימים גם לנו. ועד בקרוב בעזרת השם גאולה השלמה. איך עושים את זה? יש כמה צורות להוכיח. יש הוכחות שעל כל מיני ידע מדעי שקיים בתורה. למשל, מולד הירח הוא קטיה ותשצג. 29 יום, 12 שעות, ותשצג חלקים. אם אתה מחלק את השעה ל-1080, למה 1080? כי 1080 זה מספר שמתחלק הכי טוב, כמעט לכל המספרים 1, 2, 3, 4, חוץ מ7 נדמה לי מתחלק לכל המספרים. אז המספר שהוא הכי קל לזה. ותשצג זה 793 חלקים מתוך שעה שמחולקת ל-1080, זה בדיוק מולד הירח. וזה מטורף, בגלל שאת זה היום, בשנים האחרונות, כן, עשרות שנים האחרונות, על ידי בדיקות מדידות מהחלל החיצון עם שעונים אטומיים, הגיעו למספר הזה. התחלה הם סטו לפה, אחרי זה לשם, עד שהם הגיעו למספר הזה. זה לא יכול להיות על ידי אדם. משה רבנו לא ידוע כאחד שהיה לו רחפנים שהגיעו לשם, ועוד ועוד. מספר הכוכבים, חשבו פעם שיש 6,000, 3,000, 60,000. אף אחד לא דיבר על טריליונים ומספרים כאלה, וזה כתוב בגמרא כלאחר יד. 12, 30 כפול 30 כפול 30 כפול 30 כפול, כמובן מתחילים ב-12 מזלות, ואחרי זה כפול 365 ריבוע אלפים. מה זה? זה מספרים מטורפים. אז לא היה אפשר לא לדעת שיש כזה דבר, או לא לחשוב, לא... מי שאמר את זה חשבו שהוא משוגע. היהדות אמרה, כתוב בגמרא, מציאות. עוד דברים שקשורים הצורה של, למשל, שרק 3 חיות יש להם, או בהמות, יש להם לעלות גירה ולמפריסי פרסה ושהם לא מפריסי פרסה ושסע, ורק החזיר הוא היחיד שהוא מפריס פרסה ושסע ולא מעלה גירה. עוד לא גילו את אמריקה, בטח לא את אוסטרליה. כן? איך משה רבנו יכול להגיד דבר כזה? אולי כמו שיש קנגרו, יש גם איזה חיה כזאת. באוסטרליה, באמריקה, כשגילו אותם, לא ראו שום דבר כזה. למה? כי מי שאמר את זה, בורא עולם, הוא יודע. אז הוא יודע שאין את זה גם לא באוסטרליה ולא בזה. ולכן הגמרא יכול להגיד את זה. דגים. אין דג בעולם שיש לו קסקסים בלי סנפירים. אין. כמה סוגי דגים יש? מטורף. מספרים אדירים. יש דגים שיש להם חשמל, יש להם אורות פנימיים, כל מיני דברים יש. אבל דג שיש לו קסקסים בלי סנפירים, אין. מאיפה אתה יודע? עוד דברים.
שהעולם, הגמרא, הזוהר, ויקרא אומר, כל יישובה מתגלגלה בעיגולה ככדור, איני לטאטה, איני למעלה. כן, יש כדור הארץ, אנשים למעלה ולמטה, שלאלה חושך, לאלה אור, שכולם נראים אותו דבר, יש להם רק שינויים שקשורים אתה רואה, אף כזה או אף כזה, שקשור לעניינים של מזג אוויר וכולי. מאיפה הזוהר יודע את זה? אף אחד לא ידע את זה אז, יש מקומות שיש קצת חושך ואור, כמעט אין לילות, אין ימים. אלה נמצאים למעלה ולמטה, כוח המשיכה גם היה שם כבר. הכל. מאיפה יודעים את זה? כתוב. ויש את הדבר של המסורת. איך אומר היעבץ? חי נפשי, שהדבר הזה יותר גדול מכל הדברים ומכל המופתים ומכל הניסים. עם ישראל שסוי, רדוף. מטורף מה שכותב היעבץ. נראה אותו בפנים. והוא אומר שצריך להיות טיפש, כסיל, לא יודע מה, כדי להגיד שזה מקרה. יש את המסורת, כמו שאומר הרמב"ן. אבותינו לא שיקרו לנו. הלוא התורה ניתנה בנוכח. כתוב, אתם ראיתם כי מן השמיים דיברתי עמכם. כתוב, לא את אבותיכם, איתכם, פה, כולכם חיים. ומה? ראיתם 10 מכות, ראיתם קריאת ים סוף, ראיתם מתן תורה, ראיתם מן שיורד, 5 ימים בשבוע אם אתה משאיר אותו בלילה, בבוקר הוא וירום תולעים ויבאש. ביום שישי הוא נשאר לשבת, יותר מזה, אתה לוקח, לכולם מגיעים הביתה, אומר לגולגולת. ביום שישי יש לך מנה כפולה. למה? כי זה שבת. דברים שהם פיליים. והתורה אומרת, אתם ראיתם, לא את בניכם אשר לא, פה כולכם חיים. ועכשיו תגיד לי, אולי היה שינויים, אבל כתוב שלא תשכח מפי זרעו, וכתוב לא תוסיף ולא תגרע. אז אפשר לשנות את זה. ואומר הרמב"ן, אבותינו, אבא לא משקר לבן שלו כשהוא מעביר לו דבר. אז מה פתאום? אבא שלי סיפר לי ואמר לי שהוא מוכן למות, והוא היה מוכן, ועם ישראל הוכיח את זה ועשה את זה, מת למען העניין הזה. מה זה? אבל יש עוד דבר, יש מדור נפלא של הוכחות, יש עוד ועוד כל מיני. הכוזרי אומר שזה שיש שפה בעולם, זה לא יכול להיות עם הבלבולוציה או כל מיני התפתחויות או כל מיני דברים הם אמת, אז איך נוצרה שפה? 2 אורנגוטנים הכי חכמים, תן להם את השכל גם של הפילים, גם של הדולפינים, גם של העורבים, וגם של הכלבים וגם של אני לא יודע מי, הכל ביחד, הם לא יכולים להמציא שפה. כי אין לוגיקה אם אין שפה. הלוא אני חושב באיזושהי שפה. ו2 אורנגוטן יש להם דחפים, יש להם כל מיני אינסטינקטים, אבל הם לא יכולים לייצר שפה. דבר עמוק, קצת לוקח זמן להבין אותו, אבל מי שחושב אומר וואו, אז איך זה נהיה? אז ודאי שזה לא כאן. הוא מביא את זה כהכוזרי, הוא מביא עוד דבר, למה כל מקום שתגיע בעולם סופרים 7 ימים. אף אחד לא סופר 8, 6, 5, 10, שום דבר, רק 7. או שלא סופרים בכלל. אם לא שהעולם באיזושהי צורה קיבלו את זה מאבותיהם, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם ב6 ימים ובשביעי שבת. הוא מביא גם על הנושא של עשרוני, למה אנחנו כולנו סופרים מספרים עשרוניים, יש לנו כל מיני גאונים בכל מיני זמנים שחשבו שכדאי לעבור לתרסר, ויש כאלה אמרו 8, או כל מיני מספרים. זה קשה לנו להבין, כי אנחנו כל כך מקובעים בתוך זה, שאנחנו כבר לא יכולים להבין אחרת. זה מזכיר לי שפעם אמרתי למישהו, למה אתה עושה ברית מילה לבן שלך? אתה מדבר על כפייה דתית, לקחת ילד בן 8 ימים, עשית לו ברית מילה, ובחוצפתך עוד ישבת לאכול רבע עוף. הוא מסכן צועק, ואתה בוכה, ואתה עושה ברית מילה. הוא אומר, מה, אתה רוצה שאני לא אעשה ברית מילה? אמרתי לו, כן, למה זה אפילו לא, אין לך אפילו אב אמינא לא לעשות, ואתה צוחק על הילד שאני שואל את השאלה. כי כתוב בזוהר הקדוש שעם ישראל עשה ברית מילה בשמחה. אברהם אבינו קיבל ברית מילה בשמחה, אז כל בניו עשו את זה בשמחה, ובזכות זה זוכים לארץ ישראל. דרך אגב, הרצל לא עשה ברית לבן שלו, לכן הוא גם לא זכה לפה. כמה שהוא דיבר ועשה וחלם, ואני לא יודע, חוזה, אני כבר לא יודע. בנימין זאב הרצל, כמו שאמרנו, היה בארץ, אבל הוא לא בנה את הארץ, כי הוא לא עשה ברית לבנו הנס. ראשי הציונות, עם כל זה שעשו הרבה דברים מבחינה רוחנית, שצריך הרבה רחמי שמיים, אבל ברית מילה הם עשו לילדים שלהם, לכן הם כן היו פה. אנחנו עוד רגע נדבר על זה. וכתוב, ואני דם בריתך שילחתי אסירייך מבור אין מים בו. שזוכים לארץ ישראל בשביל ברית מילה, בזכות ברית מילה. עד כדי כך, כתוב שישמעאל, השר של ישמעאל בא לבורא עולם ואומר, זוכים ברית מילה בזכות ארץ ישראל בזכות ברית מילה.
גם אני עשיתי ברית מילה, ועוד בגיל 13. אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, נכון, אתה תקבל את ארץ ישראל, עד כדי כך שהזוהר אומר, הווי על הזמן שנתן אברהם, נתנה שרה את הגר, ונולד ישמעאל, והוא נימול, כי הם יזכו לארץ ישראל ל-1300 שנה. זה כתוב לפני הרבה שנגמר, לפני שנהיה הדבר הזה, כן? ולפי כל השיטות זה לפני שנגמר, ובדיוק כתוב 1300 שנה, וכל פעם הערבים שרוצים להקנית אותנו אומרים, אנחנו 1300 שנה לפניכם פה, אז באמת זה נגמר. וכתוב שכיוון שהם עשו את זה, זכו לזה בזכות ברית מילה, והברית מילה שלהם ריקנית, כי הם לא עושים בריאה, אז ארץ ישראל תהיה ריקנית. יש עוד נבואה שכתוב, ושממו עליה אויביכם. הקדוש ברוך הוא אומר, כן, שאני אסלק אתכם מפה, אתם לא בסדר, תעברו עבירות, אני אעיף אתכם מפה, השם מרחם בדברים קשים מאוד, אבל דבר אחד כן, ארץ ישראל באותו זמן לא תפרח, כמה שהיא ארץ זבת חלב ודבש, לאחרים היא לא תפרח, ושממו על אויביכם. וכתוב, והארץ הייתי שם, כתוב, הקדוש ברוך הוא עוד פעם מביא שיש שממה, כן? בזמן שהערבים עליה. על זה נדבר, את זה נפתח, את זה נוכיח, היה או לא היה, לארץ ישראל צומחת לעם ישראל, ושוממה לאויבינו, כתוב שממו על אויביכם, אויביכם, רבנו בחיי אומר, זה מוסלמים, ושונאכם זה עשיו. אנחנו נבדוק ונראה יתקיים או לא יתקיים. אז מה היה כאן לפני? ומה הערבים אמרו על הארץ? שמי שרון כהן, אני גר היום בבני נצרים בחבל ארץ חלוצה. היינו גרים בגוש קטיף עד הגירוש. אחרי הגירוש הלכנו לרב בירושלים, שאלנו את הרב מה המשימה הבאה. הרב אמר לנו חלוצה זה המשימה הנורית הבאה, וברוך השם הקמנו שם יישובים, חממות. חלוצה זה מדבר, זה מקום שצחיח, אין צביעה, אין מים, אין גשם, ממש מדבר, שממה ושיממון, לעזאזל המדבר, כמו שכתוב. ולאחר מכן רצינו לבנות חממות, לא הצלחנו למצוא קבלנים שיבנו חממות, עד שמצאנו קבלן מחברון שהסכים לבנות חממות, והוא אמר לי, אני יותר מבוגר ממך, אני זקן, אני כבר הרבה שנים בעסק, אני אומר לך שאתה בונה פה, לא יגדל פה שום דבר. אמרתי לו, מאיפה אתה יודע? מה, אתה נביא? אז הוא אמר לי, תלמד כלל, איפה שאין בדואים, אין מים, אין גשם, אין אוכל, בית קברות, ג'הינום יותר טוב. ואני אומר לי, אני אעשה איתך עסק, אני בונה איתך עכשיו חממה, מה שאתה מבקש, בחצי מחיר. למה? שנה הבאה אני בא לפרק. כשאנחנו באנו לגוש קטיף, זה היה בשנת 1978, והגענו ועלינו על דיונות. דיונות זה אדמה, רק חול וחול, ואף אחד לא חשב שעל אדמת חול, על אדמת דיונה בכלל אפשר לגדל משהו. אבל הערבים מלכתחילה ידעו של האדמה הזאת, על אדמת הדיונה, מי שעולה לשם הוא מג'נון, הוא משוגע, משיגנר. לא היו שם לא ציפורים, ולא היו פרחים, ולא היה, שום דבר לא צמח שם. גורניש. בוא נסביר איפה גרתי אני אליהו זן, תושב גוש קטיף לשעבר, וחקלאי כבר מעל 30 שנה. מתוכם 15 שנה בתוך גוש קטיף. התחלתי את המגורים שלי פה באזור עצמונה, ועברתי לגור בנצרים, שזה בעצם בתוך, ממש קרוב לעיר עזה, היה שם שטח. האדמה הזאת הייתה אדמה שוממה לגמרי, היה נראה כאילו שאין מה לעשות בה שום דבר. חברינו בגוש קטיף אמרו לנו, הקודמים שהיו ותיקים ממני, אמרו שהם הגיעו, לא היה, הערבים קראו לזה האדמה המקוללת, אין מה לעשות בה. בואו נלך אחורה 150-200 שנה בזמן, נראה לאן הגענו, מדבר אחד גדול. התחילה ההתיישבות היהודית בארץ, לא רק באזורים הקדושים כמו צפת, טבריה, באר שבע, אלא התחילו ליישב קצת הדרום,
ובדרום זה מדבר אחד גדול, ואמרו פה שום דבר לא יגדל. בתוך מדבר לא גדל כלום, ועוד יותר מזה. הלכתי לעבוד בענייה לפני 40 שנה, אמרו לי, פה לא גדל כמעט כלום. רק קצת סברס, בלי קוצים שפיתחנו, קצת זה, מלונים קצת, גמבות קצת. אבל בעיקרון, לא גדל כלום, וגם אם גדל, זה לתקופה קצרה מאוד. הקו הירוק. בכל מקום שמגיעים היהודים נהיה ירוק. למרות החזות שלי הנראית חזות דתית חרדית, באיזשהו אופן, זה לא המקור שלי באמת. אני התחלתי בתור אדם, גדלתי בתור אדם חילוני, ואחד הדברים שעברתי בחיים, הייתי בסוף השירות הצבאי שלי, הייתי צנחן בשירות הצבאי שלי, אבל בסוף השירות, כיוון שאבי נפטר וגיסי נהרג, אז אמא ביקשה שאני לא אהיה במקום קרבי, אז עברתי לסידרו לי, כיוון שאני לא יכול לשבת במשרד, זה לא מתאים לי. סידרו לי קורס ידיעת הארץ. יש כזה קורס בצבא, שבו לומדים על כל היסטוריה של ארץ ישראל, זואולוגיה, גיאולוגיה בכל הארץ. ממש קורס יפה מאוד, וזה הקורס חילוני גמור, כל המרצים חילונים, כל המדברים חילונים, כל הידע חילוני. ואז לא ידעתי שאני אבוא לגור בתפרח. אבל הם סיפרו איזו תופעה מדעית בדוקה, זאת אומרת שהם רואים תופעה ברורה שאין לה שום הסבר הגיוני, אבל זאת העובדה. ככל שהיישוב, זה אני מספר לכם עכשיו אנשים, מרצים, חילוניים, סיפרו לנו אז בקורס. ככל שהיישוב היהודי זז דרומה, כך קו הגשם זז גרומה, סגב הבצורת. זאת אומרת, פעם שהיו גרים, עד היום מי שנוסע לרחובות, בתחנה מרכזית של רחובות, כתוב מחוז דרום. ואז קו הגשם היה בכיס פלוג'ה, זה מה שהיום קריית גת. אחר כך קו הבצורת, קו הבצורת זה כמובן 200 מילימטר בשנה. זה זז לכיוון בית קמ"ש, היישוב היהודי זז לכיוון דרום. אחר כך, הכביש שאנחנו, יישוב תפרח, שוכן פה על כביש היום, שהוא כביש מרכזי מאוד, אבל כשאני באתי לגור פה היה קשה מאוד לראות פה מכוניות עוברות, היה צריך לחיות הרבה זמן לראות מכונית עוברת פה בכביש, והכביש יחסית נידח, היום הוא כביש מרכזי מאוד, ומאז הוא נקרא כביש הבצורת, כי מעבר לכביש הזה זה כבר היה בצורת, פחות מ-200 מילימטר בשנה. אחרי שהוא בנה את החממות, אנחנו הזמנו אותו לטקס טעימת לפפונים, פלפלים, צ'רי, ישב במשרד, התחיל להזיע, אמר דהב, דהב, זהב. ציפור שני, התחילו לאט לאט, לא ירד גשם בחלוצה מאז קום המדינה. קוריוז קטן, היישוב לידינו שבנו אותו, יישוב נווה, מדינת ישראל ביטלה את התשתיות של המים כי לא ירד גשם, אז ממילא אין צורך תשתיות. אחר שנה וחצי שאנחנו גוררים שם, פתאום ירד גשמי ברכה, אי אפשר היה לצאת מהבית, לקח 3 ימים לפנות את המים עם כל מיני כלים אדירים לאיזה מאגר ליד היישוב כדי שאפשר יהיה לצאת מהבית. כל שנה רמת המשקעים שהייתה בקושי 5 מילימטר בשנה, השנה האחרונה הסתיימה מעל 120 מילימטר. ברגע שעם ישראל לא נמצא פה, ארץ ישראל לא נושמת, אין שכינה, אין כלום. אנחנו מרגישים שהשכינה חוזרת. השנה קרה דבר שלא קרה מאז שאנחנו בחלוצה. בזמן השמיטה, אחרי הגשם, כל החולות הצהובים נצבעו בתכלת כחול. משהו, אתה רואה לאט לאט העסק חוזר. עוד דבר אני יכול לספר לך, כסופר סתם, כל הזמן הייתי צריך להפעיל מכשיר בחדר שייתן לי לחות של 60% כדי שהדיור לא יתייבש לי בכסת. מה שקורה בשנים האחרונות, אני כבר לא משתמש במכשיר הזה. לאט לאט הלחות עולה. כבר לא צריך לקום ב3 בלילה ולכתוב. אפשר כבר גם בבוקר וגם בערב לכתוב. אני הייתי בגוש קטיף. גידה. מ2, 3, 4 דונם התפרנסת כאילו יש לך 25. ולאט לאט כשאנחנו הגענו, וזה אף אחד לא יכול לקחת, המקום הפך לגן עדן, גם מבחינת פרחים, גם מבחינת ציפורים, גם מבחינת ברכת השם יתעשר. עוד פעם, אנחנו לא היינו צריך מבחינה חקלאית גרידה, לא הייתי צריך גשם. חממות מכוסות בניילון, הן גדלות מתחת הניילון, אבל מתברר גם שהיו שם מים באיכות מיוחדת, וחפרו בארות מכיוון נצרים, והיו בארות, בכל יישוב היה בהר,
ומהמים האלו לא היינו שותים בהתחלה מי מקורות, לאט לאט אחר כך חיברו את זה גם למקורות, אבל היינו מבוססים על מים טבעיים שהיו. גידלתי הכל, גידלתי עגבניות וגידלתי פלפלים ומלפפונים ובטטות, ועד שהגעתי לעולם של צמחי בית, ושם הפכתי את המקום לסוג של משתלה, ושלחנו את השתילים לאירופה ולאוסטרליה, לכל מיני מקומות שלחנו, עד היום האחרון כמעט שלחנו, עשינו שיווקים מהמשתלה. נעים להכיר, ואני במקום בישראל, אני גר פה 18 שנה כבר בסין. אני מתעסק היה לי פה רשת בתי קפה שמה אני מכרתי איתם, ולפני כן עסקתי בנושא של ייבוא של פירות וכל מה שקשור לדברים הטובים של ישראל. נורא אהבו פה אשכולית שנקראת אצלכם פומלית, פה זה נקרא סוויטי, בסינית זה נקרא צ'יניו. צ'ין זה כאילו משהו שהוא עדיין לא, זה כמו בוסר, כשפותחים אותו זה פשוט מדהים הטעם שלו, ואז באמת זה נקרא סוויטי, כי כל דבר שרואים אותו בצבע ירוק הוא לא נחשב, הוא לא מבושל. כשהבאנו את זה הייתה הצלחה טובה, הצלחה גדולה, הבאנו, זה נראה איזה 40 מכולות, ואחרי זה אמרתי יאללה, תשמע, אם זה הולך, פומלית הולכת ואשכולית אדומה הולכת, אז בואו ננסה להביא תמרים. כי תמרים זה משהו שבעצם מזוהה עם ישראל, מזוהה עם מדינת ישראל, עם ארץ ישראל, ואנחנו גם יודעים שתמרים זה בעצם משהו שכבר כתוב בתורה. יש את זה בתורה, יש את זה בשפה. באמת הבאתי קרוב ל5 או 6 טון תמרים, וזה הגיע במכולה מחולקת, וכשזה הגיע לכאן, אז התמרים, הבאנו את המג'ול הגדול, המובחר, ושזה הגיע לפה, מתי שבאנו לשחרר את זה מהמכס, אמרו לי, אדוני תעצור, אנחנו חייבים לעשות לך בדיקה. למה הבדיקה? משהו לא מסתדר עם התמרים שלך. אז אני חששתי, אמרתי, אולי זה הגיע משהו עם תולעים, אולי משהו, לא יודע. וכשבאתי אחרי זה לבדוק מה קרה, אז אמרו לי, תשמע, מצאנו שהתמרים שלך, הם עוברים פי 12, פי 1200% במתיקות שאנחנו רגילים פה. רגילים למתיקות שיש מתיקות שגודלת על העץ במתיקות של 100, קוראים לזה נגיד 100 מיליגרם סוכר או משהו כזה. עושים מן השוואות כאלה, יש מבחנה מיוחדת. ואז אומרים שהתמר שלך הגיע לפה יותר מדי מתוק, אנחנו בדקנו את זה, ויש שם 1200 מיליגרם של סוכר בתוך, ואז הם פשוט אמרו שזה לא הגיוני. הזרקתם שם משהו, אז זה תמר שזה מעובד, זה בתוך מעבדה. אז אמרתי, לא, שום דבר לא הזרקנו, זה פשוט מגיע ככה. והם לא הסכימו. אמרו שזה יותר מדי מתוק, ופשוט מה שעשו לתמרים, פשוט השמידו אותם. מג'ול זה קיים רק בשתי מקומות בעולם. שאני כן מצאתי דווקא מירדן, אבל הוא יבש, אבל הוא כן נקרא מג'ול. אז יש כנראה ברכה בארץ ישראל, יש שם דברים שגודלים בצורה לא מובנת. נלך לזקני בבל, שבאו מעיראק לפני 120 שנה בערך, והביאו איתם כל אחד את הזנים של הדברים שהם גידלו אצלהם בבית, בשביל שיהיה להם פה בארץ טעם של הבית. הם הביאו איתם 70 זנים של תמרים. ארזו אותם בעיראק. על כל זן כתבו את השם שלו, בשביל שפה לא יהיה להם בלגן. הם יודעים את הסדר. הגיעו 70 הזנים לארץ עם העולים העיראקים, עם חכמי בבל. התחילו לעשות מיון בתמרים בשביל לשתול אותם. פתאום הם ראו שזן אחד לא כתוב עליו כלום. והוא אחד מתוך ה-70. ולא ידעו מה לעשות עם הזן הזה, אז כתבו על השקית שלו מעג'ול. מעג'ול זה לא ידוע. שתלו את כל ה-70 זנים של התמרים, והלא ידוע הפך להיות הזן הכי מוביל בעולם. קוראים לו מג'ול, מג'ול בתרגום זה לא ידוע, וכל מי שאוכל תמרים יודע בדיוק מה זה המג'ול, ואין מה לעשות. מה שגדל בארץ ישראל, גדל בארץ ישראל. ולהבין שאיפה שאמרו שלא יגדל שום דבר, איפה שנמצאים היהודים, תמיד גדל. ביהודים, שהם בני ישראל האמיתיים, אם הם לא פה, כלום לא מצליח פה, וברגע שהם פה, פשוט פתאום יש לנו גז, פתאום יש לנו שפע של ירקות ופירות, יש לנו שפע של הכל, ואיך אומרים? איפה שאמרו ששום דבר לא מצליח, מצליח הכי טוב.
אין עלינו עם ישראל ואין עליכם בני ישראל. נביאים. כשעם ישראל חוזר הביתה, נותן נשמה לעם מלא, אתה רואה את זה בעיניים. התורה הגיעה לאזור, איפה שהתורה מגיעה, הכל מתחיל לפרוח. עכשיו לא רק שזה, סתם רק בשביל להבין גם בכסף. שטח אצלנו, שבאנו בהתחלה, מגרש עם בית, עם משק, 70 דונם, במושב ליד, עלה 50-60 אלף דולר. כן. היום, 12-14 שנים אחרי הגירוש, משק כזה מדבר על 5-6 מיליון שקל. ובכל המעגל הזה הקמנו קבוצת חקלאים של משהו כמו 300 עד 500 חקלאים. הקמנו חקלאות שהתחלתה בכל החקלאות בארץ. אם ניתן דוגמה, תראו איזה קטע קטן פה. כל האזור הזה זה מגודל 40% מהירקות, ובערבה מגודל עוד 30% מהירקות. גוש קטיף ב-300-400 משפחות התחילו לספק 30-40% מהירקות של המדינה, כאשר בכמה תחומים היו המובילים. זה שלקחנו אדמה בלתי אפשרית, זה לא בלתי אפשרית, וגידלנו בה, זה מפני יד השם אשר על ישראל ועל עמו. והרי זה פלא, לפני בערך 15 שנה, לא זוכר, נתנו פה מטעים. אמי עליה השלום, הראינו שפרת משתווה, נפטרה לפני כמה חודשים, דחפה אותי יחד עם בעלה, זיכרונו לברכה, לטוע פה עצים בארץ ישראל, עצי זית. וכך עשינו, כאילו חשבנו שזה פשוט, ונתנו מתן. ואנחנו מבינים בזיתים כמו שאינדיאני אותנטי מבין בסייבר. בערך באותה רמה אנחנו מבינים בזיתים. אנחנו נתנו את המטה שלנו, שעוד פעם אני מזכיר, אנחנו לא מבינים בזה שום דבר. והתחלנו ונתנו וחיכינו לעורלה, והתחיל להגיע יבול. ואיזה פלא, כל שנה ביבול שלנו, ביחס ליבול שבדרך כלל בזית יש אחוזים של שמן. נניח באיזושהי מסה של זיתים, אז יש אחוזים של שמן. בדרך כלל במטעים זה 14, 19, 20 זה כבר נחשב גבוה מאוד. ואצלנו ברוך השם, בלי עין הרע, בעזרת השם, זה לא בגלל שאנחנו מבינים בזה, ממש לא. תמיד זה היה מעבר ל-20, 22, 23 לפעמים, כל אחד עם אחוזים יפים מאוד. וגם החומציות שבשמן, רמת החומציות נותנת ערך לשמן. ככל שרמת החומציות יותר נמוכה, אז הערך של השמן יותר גבוה. בשוק הוא נחשב שמן יותר מובחר. וגם אחוז החומציות אצלנו, ברוך השם, היה ברמה טובה, אפילו מצוינת. עד כדי כך שמשרד החקלאות רצו לעשות פה סיור כדי שילמדו מהמטעים שלנו איך לגדל זיתים בארץ ישראל. כשהיינו מביאים אותם לפה והם היו רואים איך המטעים שלנו נראים ואיך אנחנו מחזיקים את המטעים, והיו עושים עלינו לגדל זיתים, אתה ועד עולם. ועכשיו אני רוצה לספר לכם סיפור בתוך סיפור. לפני כמה שנים, באחד השנים שהפקנו את השמן, אחרי שמוסקים את הזיתים, צריכים להביא אותם לבית הבד. בית הבד שלנו זה בגלעון, של משפחת פרק, ובהשגחה של הרב רובין, אז הגענו לשם לאצור את השמן מהזיתים. אחרי המסיק, אחרי שמסקנו, העברנו את כל הסחורה, את כל הזיתים לגלעון לבית הבד, ועזרנו להם שם קצת היינו כאן 5 חבר'ה שהגענו, 4, הגענו פה מטיף, וחזרנו להם קצת. מתישהו התעייפתי והלכתי לאיזה פינה ללמוד דף היומי. למדתי ללמוד את הדף היומי, חזרתי חזרה, הם לא היו שם, היה שם יהודי אחד הסתובב, יהודי מבוגר, בעל שיבה, מכשירים פה על הצוואר, קצת יותר מבוגר ממני, אולי ב10 שנים היה, מבוגר ממני נראה לי. ואני רואה אותו מסתובב שם בין המכשירים הגדולים שעוצרים את השמן של בית הבד. סתם בתמימות שאלתי אותו, מה כבודו, מי כבודו, מה אתה עושה פה במערכת? אז הוא אמר לי שהוא מומחה גדול לזיתים בכל הארץ, והוא בודק פה את המכשירים, לראות שהכל בסדר, הסביר לי משהו על עצמו, לא בדיוק, לא ראיתי שהוא בודק שם כל מיני עניינים. אחרי שעה בערך נסענו חזרה הביתה עם המשאית שהביא אותנו, ישבנו במקבינה, ותלמיד שלי, שהוא היה פה אחראי על עבד במטעים, אומר לי, הרב טוניק,
אני חושב שאני רוצה לעזוב את הטיפול במטעים. אמרתי לו, למה? אז הוא אומר לי, לא, תשמע, היה פה איזה יהודי, והיהודי הזה שספרתי לכם, המומחה הזה, התברר שהוא מרצה גם באוניברסיטה, ובעניינים של זיתים, ובמשך שעה ארוכה ירד עליו בצורה קצת בוטה. חרדים, אתם חושבים שאתם מבינים בזיתים, אתם יודעים מה זה גדל זיתים, כל אחד חושב שיכול לגדל זיתים, זה עסק חשוב מאוד, צריכים ללמוד את זה באוניברסיטה, צריכים ללמוד את זה, וזה דבר שצריכים ללמוד, דיבר שם כל מיני דברים. ואני מסתכל על התלמיד שלי, בהתחלה חשבתי שהוא מספר לי בדיחה. לאט לאט אני רואה שהוא באמת נכנס לעניין, וקיבל את כל ההתקפה הזאת עליו, ובאמת מאמין לזה. אמרתי, תגיד לי, אמיתי, אתה רציני או שאני? כן, ככה. אמרתי, תסלח לי. אנחנו לא מבינים בזיתים, הוא צודק שאנחנו לא מבינים בזיתים כלום. אנחנו מתקשים לחבר שלנו מדליה בעל תשובה, הוא מחבדניק שגר בכלואים, שואלים אותו מתי לפתוח את המים, מתי לסגור את המים, מתי לרסס, מתי לא לרסס. אנחנו בודקים, והנה פלא שהתוצאות הן מפתיעות בכל הארץ. וככה אנחנו עושים, מאמינים בהשם יתברך, לא בגלל שאנחנו מבינים בזה, אנחנו עושים ואנחנו זורעים ונותנים, והקדוש ברוך הוא מברך, איזה שטויות אתה מדבר איתי עכשיו כל ההרצאה הזאת, הטיפשית הזאת. מעולם שמעתי דבר כל כך מופרך. נניח, אני לא זוכר אם זה היה יום שלישי או רביעי, נניח שזה היה ביום רביעי, עצרנו ביום רביעי בערב, למחרת בבוקר, של אותו לילה שאנחנו חוזרים חזרה מעצירת הזיתים, מתקשר הבן של פרג, עומרי פרג, שעובד שם אחראי על הבית הבד, מתקשר כולו המום. הוא אומר, תשמע, אף פעם לא היה לנו כזה, על אותם זיתים המצ'וקמקים שההוא צעק עליו ואתם לא מבינים לעשות זיתים. ואיך אתם חושבים שכל אחד יודע לעשות זיתים וזה מדע שלם, אותם זיתים, הוא אומר, אף פעם לא היה לנו כזה דבר. עכשיו, היהודי הזה היה שם, המומחה הגדול הזה היה שם באותו ערב, והוא אומר שהוא מעולם לא ראה כזאת תופעה. הוא מעולם לא ראה כזאת כמות של שמן בתוך מסה של זיתים. אז זה מופרך כל הסיפור הזה, והכל ביד השם יתברך. מי שנוסע פה בתפרח, מעבר למושב פה בתפרח, יש בסיס תובלה גדול, בסיס משמר הנגב. קצת מערבה ממשמר הנגב, יש, עדיין רואים סוג של קקטוסים. זה עיר פה, זה עיר שם, רואים קקטוסים בשדה, עדיין לא ערכו אותם. גם כשממשיכים לכיוון נתיבות, יש עוד כמה קקטוסים כאלה, ואם נוסעים לערד, רואים הרבה קקטוסים כאלה, ממש שטחים מלאים בקקטוסים כאלה. הקקטוסים האלה קוראים להם אגבה. אגבה זה סוג קקטוס, איך הוא הגיע לכל הנגב? המקור שלו במקסיקו. האינדיאנים במקסיקו, אלה שלא מבינים בסייבר, כמו שאמרנו, הם מגדלים שם אגבות. מה היום מפיקים מהאגבות האלה? חבלים. מהסיבים של האגבה, מפיקים היו בבתי חרושי, מפיקים איזה חבלים טובים מאוד. השם יושב בשמיים, ישחק השם ידאג לעמו, נתן לחכמים פה בארץ ישראל, אחרי שהם ישבו פה יהודים באופקים ובדימונה ובירוחם, איך הם התפרנסו. אז עשו מחקר, ואיפה האקלים הדומה בכל העולם לאקלים שלנו? מקסיקו. ממה מתפרנסים הנייטיב שם במקסיקו? מייצור של חבלים. אז גם אנחנו נעשה חבלים. בדיוק כשהאגבות האלה התחילו לגדול, וכבר אפשר היה להפיק מהם חבלים, סיבים שאפשר להפיק מהם חבלים, הקדוש ברוך הוא סיבב בעולם שימציאו את הפלסטיק. ואפשר להפיק חבלי פלסטיק. עוד סיפור. ובכן, אשתי מנהלת איזה בית ספר בבאר שבע, אור המרגלית, והיא יום אחד לקחה את הבנות של הבית ספר לסיור. והטיול שהם עשו, אחד המקומות שהם היו בסיור, זה היה במכון הגרעין או הזרע, אני לא זוכר. ובכן, יש בורסה, כמו שיש בורסה של יעלומים בעולם, שסוחרים ביעלומים. ויש בורסה לנחושת, או בורסה לכל מיני ברזל, לפלדה. יש בורסה לזרעי ירקות, שסוחרים בזרעי ירקות בכל העולם. והיהודי שהדריך אותם שם, הראה להם כזאת תיק ג'יימס בונד, סגור, שהוא מלא בזרעים של עגבניות, נפסטונים, פלפלים אדומים, פלפלים כתומים, כל מיני סוגים של עגבניות, חצילים, קישואים, בצלים, שומים, כל מיני סוגים שיש פה בארץ ישראל ברוך השם בלי עין הרע, לא תחסר כל בה. הוא אומר להם, תשמעו, התיק הזה שאני מחזיק מלא בזרעי ירקות, הערך שלו בשוק, אם נמכור את זה, אם תמלא את זה יהלומים, זה פחות.
כמה נראה לכם אחוזים מסך הסחר העולמי בזרעי ירקות יוצא מארץ ישראל? שאני מזכיר לכם שמצלמים את ארץ ישראל קצת מגבוה, היא נראית כמו אטריה, שהיא כל כך דקה וצרה שאי אפשר לכתוב את ארץ ישראל על הקרקע שלה. קרוב ל-90% מהבורסה של הסוחרת בזרעי ירקות בעולם יוצאת מהארץ הקטנה הזאת. כי הזרעים פה משובחים מכל העולם. והירקות והפירות פה הם משובחים מכל העולם. כי זה ברכת השם. לכן פה בעזרת השם יש טעם לפירות ולירקות. ריח. זה גידול, זה אננס. כולם מכירים אותו, קונים אותו במחיר מופקע של 50 שקל ליחידה. בזה אנחנו מקבלים עליו הרבה פחות, אבל זה לא עושה פה עכשיו. זה בא מהאדמה אצלנו. לפני 7 שנים קבוצת חקלאים מבני נצרים נכנסה, שהם מפוני גוש קטיף, נכנסה אל הגידול הזה שנקרא גידול אננס. ראו ברכה רבה, ראו כי טוב, מתוך האדמה שלנו, 7 מגדלים נכנסו לגדל את הדבר הזה, ורואים ברכה. ומי שלא יודע, אננס זה גידול שהוא לא מיועד למדינה שלנו. איפה שהיהודי שם רגליים, שמה יהיה אפשר לגדל כל דבר. אני אומר את זה באחריות. אני זוכר שפעם הייתי באיזה כנס עם קבוצה של גויים, הם אמרו, וואי, איזה גידול קראו לו פרח שווה, זה לא משנה. אפשר לגדל אותו, זה גידול שמגדל רק באזור מסוים. שמעו שהישראלים נכנסו לעולם, אמרו, אז ימצאו פתרון, יהיה בסדר. אני רוצה להגיד לכם עוד משהו. אנחנו הבנו את הידע שלנו, הרבה חבר'ה שלנו, אמרו, בוא נהיה חכמים, מה שלימדנו את אנשי גוש קטיף לעשות, בוא נעשה באתיופיה. כי אתיופיה כוח עבודה זול, יש המון מים בחינם, ונגדל את כל הגידול הזה, נייצא לאירופה ואמר כמו גוש קטיף. לא הלך, כי הידע הזה נוצר בגלל הארץ, הידע הזה לא נוצר בגלל אתיופיה, ואז פשוט לא הולך, וכך אותו דבר במרוקו, ואותו דבר בספרד. מרוקו זה ארץ דומה מאוד לארץ ישראל, ובכל זאת, עם כל הזה, היא לא מצליחה להגיע לאיכות. אז ידוע, אם אתה רוצה עגבניה לא איכותית תקנה במרוקו, עגבניה איכותית תקנה מישראל. אותו דבר בכל הדברים והפירות. ומה קורה אחרי שהיהודים עוזבים? באוגוסט 2005 פונו היישובים על ידי ממשלת ישראל במסגרת תוכנית ההתנתקות. בחבל עזה התגוררו ערב ההתנתקות כ-8,600 יהודים, רובם בגוש קטיף. תושבי הגוש סרבו להתפנות, אך הם פונו באכזריות רבה מביתם. טרם ההתנתקות הועסקו 65% ממועסקי גוש קטיף בשירות הציבורי. חקלאות היוותה ענף חשוב בגוש. 65% מייצוא ירקות החממה האורגניים בישראל ו-90% מירקות העלים ללא חרקים בישראל גודלו בגוש קטיף. עם השלמת תוכנית ההתנתקות, נותר רובו המוחלט של השטח שננטע שומם. הפלסטינים החיים באזור ניסו להמשיך את החקלאות הקודמת, אך ללא הצלחה, וזאת למרות שלפני הגירוש הועסקו בחקלאות אצל היהודים. וכך השטח ברובו נותר שומם, וכן החממות שהושארו בשלמותם. ולפני איזה זמן עשיתי שם גוגל ארץ, להסתכל מה קורה בחממות. מפת לוויין מלמעלה לראות, מה אני יכול לראות מלמעלה על החממות, ומה קורה איתם, החממות במקום העובדים, אבל ריקות לגמרי. הלכתי לאגב בגוגל ארץ לגוש קטיף, פה, לראות את גדית, גנור, גני טל, נצר חזני, בדולח, מורה, כל היישובים האלה, כל החממות. שהיו מלאים? היו לפני כן גידולים של חברינו. שהיום הם ריקות לגמרי. יש יבוא אדיר היום בין מדינת ישראל לעזה. עזה הרי היו חקלאים ביסודם. הם היו עבדו אצלנו, למדו את כל הידע שלנו. מה שבזמננו אנחנו הוצאנו החוצה, לא רק לארץ, לייצוא. אני רוב התוצרת 85% אולי, בתקופות מסוימות 100% מהתוצרת שלי הייתה לייצוא בלבד. לארץ, לחוץ לארץ. מה הם עושים? כלום.
כלום, כי אולי הם מגדלים מה שהם מגדלים, אבל לא מצליחים, כי הארץ מאירה פניה אך ורק לבניה השווים ממנו. הערבים שהיום גידלו בעבר בחממות בגוש קטיף וקנו את החממות דרך האיחוד האירופי מחקלאי גוש קטיף, לא מצליחים להגיע לא ליבולים, חלקם אפילו טבעו את החקלאים ששמו להם איזה כביכול חומר באדמה. מה שגדל שם היום אנחנו יודעים, וזה על פי עדויות של אנשים שדיברו בטלפון וסיפרו, זה די שומם. זאת אומרת, ישנם שם, אני חושב שבגני תל עשו שם איזה עיר סרטים, ועשו שם ריחות, ועשו שם כל מיני מקומות. בנווה דקלים לקחו את המבנים ועשו מאיזה אוניברסיטה. החקלאות, אני חושב שהם לא חזרו ולא הצליחו לשקם את החממות. יש לי מדי פעם, אני מקבל הודעות בפייסבוק שיש לי, מערבים שנמצאים במקום, שהם מתגעגעים. הנה אתם תראו את גוש קטיף שגורשו באכזריות ובטיפשות, ואחרי שנה לא נשאר שם אבן על אבן, הכל שמענו. והם האשימו אותנו שאנחנו זרענו שם מלח, שתירצנו שם מלח והחרבנו להם את הקרקע, והכל זה שטויות. כיוון שעם ישראל היו שם ועבדו שם את השם, יהודים טובים ותמימים ליישב את ארץ ישראל, אז הקדוש ברוך הוא נענה להם. אבל אחר כך שמעו אליה יושביה, והפלא הכי גדול, המוכים האלה, העקורים האלה, שהיו שבורים ומרוסקים, גם מנטלית, גם גופנית, הוכו באכזריות, ובוזו באכזריות, ורבים מהם היו צריכים אחר כך חלקים מהם להתאשפז, לא התאוששו עד היום. הם הקימו יישובים פה קרוב לרפיח, ליד פתחת רפיח. פה זה מעבר של אסטרטגי שמחבר את אסיה לאירופה ולאפריקה. ארץ ישראל היא ארץ מעבר חשובה שהייתה כל הדורות. עברו פה, כל העולם עברו פה. אבל שם בכל החלוצה אי אפשר לגדל כלום. מי שייסע לשם היום ויראה את היישובים הפוריים שם, את הפרדסים של האתרוגים, איזה אתרוגים מובחרים, איזה מטעים נפלאים, איזה יישובים פורחים, לא יאמין בדעת שלו שכך היה לפני כמה שנים, מעט מאוד שנים. סיכומו של דבר, עד כמה שאנחנו יודעים, לא יצא להם ברכה מהעבודה שם. הם לא הצליחו לא להוציא, ודאי לא לייצוא, גם לשימוש עצמי מעט מאוד. אין לי מושג מה בדיוק גרם לזה, אבל התוצאה היא שברכה גדולה הם לא ראו שם. אתה קורא לזה ושמעו עליה אויביכם, אני מסכים איתך. לפנינו היו כאן אנשים שידעו לגדל, אבל יש לי ויכוח איתך, לא איתך ולא עם התורה שאומרת ושמעו עליה אויביכם. ואני רק אומר לך שאני גם שמח על זה. לא שמחה לעד, כי עד לא מזמן היה לי קשר עם עזה, עם אנשים בעזה. היום הם מפחדים לדבר כי הם ברפיח ואין להם מה לאכול. אבל אני חושב, אני בזמן האחרון אפילו לא עשיתי את זה, ללכת להסתכל בדאטות בגוגל ארס, לראות איפה, מה נעשה שם בשטחים. אני יודע שאצלנו בגני תעל יש איזה פארק מים. שלום צופים יקרים, השתדלנו לקצר, הסבירו לנו שהיום העולם, כמו שאמרתי, רוצה הכל קצר ואינסטנט. היינו צריכים לחתוך משעות לערוך למשהו קצר. אני מקווה שהנקודה הובנה. ארץ ישראל נאמנת לעם ישראל, ושמעו עליה אויביכם, יהיו פה גויים, יהיו פה ערבים, אבל היא לא תפרח כמו שהיא ארץ זבת חלב ודבש. באים היהודים, הכל פורח בצורה לא רגילה. יש לנו בתוכנית בעזרת השם לפחות עוד 15 מצגות, סרטונים, ואנחנו צריכים את עזרתכם. א', באמון שתעבירו את זה כמה שיותר. אנחנו לא רוצים מזה שום מטרת רווח, רק שזה יעבור בחינם, רק שאנשים לא יעשו מזה רווחים. להעביר לשם שמיים כמה שיותר, שכמה שיותר אנשים יראו וידעו את השם. יש לנו עוד כמה כאלה סרטונים. בסרטון הבא אנחנו נדבר על מה זה נבואה, האם יש עוד דתות שאמרו נבואות, ואם כן, מה קרה עם זה?
על הנבואה והברכה שעם ישראל קיבל בעקדת יצחק של ונברחו בך כל משפחות האדמה. דבר מטורף, לפני 4,000 שנה נאמר. יתקיים או לא יתקיים? באיזה רמה יתקיים? אז כולם קופץ להם פרס נובל. אנחנו נראה שזה דבר הרבה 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 יותר גדול מהנושא של הפרס נובל ועוד. חוץ מזה יש לנו עוד הרבה נושאים חשובים, נפלאים, שמחזקים את האמונה ואת הידיעה, וזה שיש לנו תורת אמת נצחית והיא לא תלויה בזמן בכלל. אנחנו נצטרך את עזרתכם מי שירצה לעזור לנו, כי אנחנו לא רוצים להתפרנס מזה ולא למכור את זה, אלא לזכות את הרבים כמה שיותר. תודה רבה, תזכו למצוות, נא להעביר כמה שיותר, שנזכה בקרוב, וידעו את כולם את השם, ולא ילמדו איש את רעהו ודעה את השם, כי כולם ידעו אותי מקטנם ועד גדולם.